ועד יקר, שלום, כאן נסי שימוני. אני רוצה להתריע על מחדל שיש לנו בסולם, במתקן החדש. הסולם בגובה 3 מטר, הילדים צריכים לעבור שלב שלב, ובסוף, איפה שהם דוחים, איפה שראיתם גם את הילדה הזאת דורכת, דוחים על פס דק, על פס דק, שנמצא לאורך כל העיגול, ממנו אפשר להחליק. הבן שלי נפל פה בין השלבים האלה והיה מושפס כל הלילה בבלינסון. מאוד מסוכן. מצוין לנו פה שהמתקן לילדים מגיל 3 במעלה. אני נמצא פה כבר כל פעם שיש לי זמן ואני תופס את הילדים שעומדים ליפול ומוריד אותם למטה. זה מאוד מסוכן. כל מה שצריך לעשות זה לשים איזושהי רשת. כל מה שצריך לעשות זה לשים איזשהו חיבור בין השני מגנים האלה, ולפחות לרדת לגובה של 1.20 מטר, 1.80 מטר, שתהיה איזושהי הגנה שאם מישהו מחליק ממים, המעקה מאוד נמוך, מתהפך, משהו שיהיה להם במה להתאפס, שיהיה משהו שיעצור אותו. הם עומדים על הפין הקטן הזה פה, עומדים על הקצה וצריכים לרדת 30 סנטים, הנה כמעט נפל. צריכים 30 סנטים עוד לרדת פנימה. מאוד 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 מסוכן, עניין של זמן שיהיו פצועים. הבן שלי ברוך השם אחרי הלילה הקשה שהוא עבר, הוא מרגיש יותר טוב, אבל זה רק עניין של זמן שיהיו פה פצועים ולא שלא נדע גם דברים יותר חמורים. עוד הפעם, 3 מטר, עוד מתחת יש עמוד. ככה שיהיה מתאים ונחמד.